אנחנו לומדים מספר כתבי בעל הסולם בעמוד 446, הקדמה לספר הזוהר, אות נון, נמצא גם בספר זוהר לעם כרך א', בעמוד 62, הקדמה לספר הזוהר, אות נון, ניתן לצפות בשידורנו באתר קבלה לעם, ניתן לשאול שם גם שאלות, שאלות נבחרות תשאלנה במהלך השיעור. אות נון. אמנם תדע שכל אלו ה' בחינות האורות נרנחי שנתקבלו מעולם העשייה אינן אלא בחינת נרנחי של אור הנפש ואין בהן עוד מבחינת אור הרוח ולא כלום כי אין אור הרוח אלא בעולם היצירה ואור הנשמה רק בעולם הבריאה ואור החיה רק בעולם האצילות ואור היחידה רק בעולם אק. אלא כמו שאמרנו לאל, שכל שיש בכלל כולו, מתגלה גם כן בכל הפרטים, עד הפרט היותר קטן שאך אפשר להיפרט. ולפיכך, ישנן כל ה' בחינות נרנחי גם בעולם העשייה, כדרך שביארנו אותן. אבל הן רק נרנחי דנפש. וממש על דרך זה, ישנן כל ה' בחינות נרנחי בעולם היצירה, והן רק ה' חלקי הרוח. וכן ישנן כל ה' בחינות נרנחי בעולם הבריאה, והן ה' חלקי הנשמה. וכן הוא בעולם האצילות, שהן ה' חלקי אור החיה, וכן הוא בעולם אק, שהן ה' חלקי אור היחידה. וההפרש שבין עולם לעולם, הוא על דרך שביארנו בהבחנות שבין כל אחד מנרנחי דעשייה. ברור, כן, דיברנו גם כן אתמול על זה. מה? אם הצלות זה אין סוף, למה אין בו אור יחידה? בגמר התיקון יהיה אור יחידה. אור יחידה מתלבש באור החיה, גם זה הוא אמר באיזה מקום, שאז אור יחידה מתלבש באור החיה. לא זוכים? דיבר כאן. תחייק שם משהו ותראה איפה. הלאה. נו, צביקה בסדר. רק לא פלפול, משהו פשוט. אני היום לא, גם כן יש לי חום. כן. רק שאלה פשוטה אני אשאל. הוא אומר, ההפרש שבין עולם לעולם הוא עדה שביארנו בהבחנות שבכל אחד מנרנחי דעשייה. מה זה ההפרש הזה בין עולם לעולם? ואיך הוא מתבצע? זה פשוט. באורות ובכלים מה יש עוד? כן, אבל איך אני... או במסך, יותר נכון אולי. מה זה נקרא? יש לך 10 ספירות. ה10 ספירות האלו, אתה מפתח אותם על פני הרצון לקבל שלך. כמה שברצון לקבל שלך, אתה יכול להשתמש כדי להיות במבנה בעל מנת להשפיע, שאז הוא צריך להסתדר לפי ההוויה כ10 ספירות. ואז יש לך 10 ספירות באביות שורש, או 10 ספירות באביות א', או ב', או ג', או ד'. זהו. ואיך זה יכול להיות? אתה מתקשר ב10 ספירות האלו שלך, ברשימו שלך אתה מתקשר לאחרים ואז כלפי אתה ואחרים יחד משתדלים להגיע ליחסים כאלו שהם יקראו 10 ספירות או נשמה או כלי ואז אתם דואגים איך אתם יכולים להיות מחוברים בצורה חפץ חסד
ואחר כך אפילו לקבל על מנת להשפיע. ודרגות האביות שמתגלים ביניכם, הם קובעים הרמה איפה שאתם נמצאים. כן? זה צריך להיות חיבור בין עולם לעולם, ופה הוא כותב הפרש, זאת אומרת, הוא עושה מין סוג של ניתוק. הפרש זה שוק, סוג של ניתוק, זה לא חיבור. חיבור, אם אתה אומר, השפעה זה חיבור, אז אין הפרשים בין עולם לעולם. הכל מתקלל זה בזה, אנחנו למדנו. יש חיבור בין עולם לעולם, ויש ניתוק בין עולם ועולם. כל זה קורה בתפר בין העולמות. אז כמו שכתוב שמלכות דעליון הופך להיות כתר דתחתון, שיש שם איזה מין פריצה, שכך זה נעשה, כמו בינג בנק, כן? פריצה כזאת. נו. איך אפשר להסביר שיש הפרשים כאשר כוח ההשפעה או כוח בין העולמות, יש חיבור אינסופי? איך פתאום נוצר לי הקטע הפרשים? הבחנות כן, אבל לא הפרש. אני יכול להבחין? לעבור מדרגה לדרגה. אין הפרש. אין הפרש. יש לך, אז אני אתן לך דוגמה. כל מה שקורה, כל מה שישנו וכל המציאות מורכב מחלקיקים הקטנים. כן? החלקיקים האלו, חלקיקים האלו יכולים להיות מחוברים ביניהם בצורה כזאת שהם מביאים לך טבלת המנדלייב, כן? כל החומרים שישנם. הוא סידר את זה לפי עוצמת האגו שבכל התרכובת, כן? זהו. כמה אלקטרונים, כמה פרוטונים, כמה פוזיטרונים יכולים להיות ניטרונים שם. כמה יכולים להיות בתרכובת, לפי זה הוא סידר אותם בטבלה. כן? זהו. ומזה מורכבים כל החומרים. ולא חשוב איזה חומר. חומר דומם, מורכב מכאלה חלקיקים. חומר צומח, מורכב מכאלה חלקיקים. מה ההבדל ביניהם? צפיפות, מה זה צפיפות? אם אני לוחץ על הדומם, הוא הופך להיות צומח? לא. איזה יש קשר ביניהם? שזה עובר בצורה חלקה מזה לזה? אפשר דבר כזה? לא. זאת אומרת, כמו שהייתה הבריאה, יש מאין לדומם, כך אותה הבריאה ישנה מאין לצומח. מדומם לצומח גם כן יש מין דילוק כזה כמו יש מאין. זה קפיצה חדשה, במהות חדשה, שמדומם זה הופך להיות לצומח. יש קשר ביניהם. הוא אומר הרי שיש משהו באמצע קוראלים, אלמוגים. אבל זה לא אומר ש... דרך אלמוגים נעשה זאת, אלה כמו שאנחנו לומדים כאן שיש אחב דעליון שנמצא בגלגל תעיניים דתחתון. בכל זאת יש לך נתק, אנחנו לומדים את זה גם כן בתעס, שיש לך נתק בין עולם לעולם, וקשרים הם על ידי פריצה. על ידי פריצה. כי זה הבדל מהותי, דומם, צומח, חי. אתה לא תוכל ממש אף פעם לקבל מהדומם צומח. זאת הבריאה. כי יש מאין, זה בדיוק הוצאת הבורא. המצאת הבורא. זאת אומרת, ההפרש בעצם, לפי מה שאני הבנתי ממך עכשיו, זה בעצם בונה אותנו. בלי הפרש אתה יכול להיבנות בכלל. כן. זאת אומרת, הפרש זה דבר חיובי. נו, זאת אומרת, מפה אני עושה שווה,
כוח ההשפעה בעצם יש הרבה ניתוקים. לא, אז מה? אז מה זה אומר לניתוקים מאבטו כוח ההשפעה? מה זה ניתוק כוח ההשפעה? אתה צודק, אני מסכים איתך. עד שכל הכוחות האלו מנותקים די השפעה, מתחברים לרב פעלים מקפציל בגמר התיקון. נכון? מחשבה נכונה הפעם. קורה גם כך. רב, מה אנחנו כקבוצה פה ובכל העולם יכולים לעשות כשאנחנו רואים שהמורה דרך שלנו לא מרגיש טוב או שיש איזושהי חולשה? לבכות. מה אתם רוצים? אני החזקתי את עצמי במאמץ לא להיות חולה בזמן הכנס. עכשיו זה באמת כך. עכשיו זה יוצא. הייתי חולה גם אז, אבל במאמץ כזה לא נתתי, כי זה חייב, זהו. אז זה לא נורמלי, זה עוד יום יומיים. הכוונה היא מה אנחנו יכולים לעשות כדי לעזור לך, איזה מין... לא, לא, אתם תחשבו איך לעזור זה לכל אחד לשני. זה לא, דברים ש... אתם יכולים לחשוב גם עליי, בין היתר. לא אישית, דווקא עליי. במידה כמו שאתה חושב על החברים. נו, כן. המעבר בין נפש דה נפש לנפש דה רוח, כן. הוא דומה במשהו למעבר בין עולם העשייה לעולם היצירה? תעמית, כל דרגה שסמוכה ממש לדרגה שמלמעלה זה 10 ספירות שונות, וממש הבדלים ביניהם הם חתך ביניהם. נו, מויס. הרב, אני פשוט מאוד, מה שעברנו בכנס, וזה מתקשר לנושא של החיבור בינינו, הרגשנו משהו אלאי, ואני לא מדבר על ההרגשה שלי, אלא של כולם, אפילו עם תלמידי קמפוס א' שדיברתי והזמנו אותם, ודאגנו שיגיעו מוכנים ככל שאפשר, בזכות גם המרצים, בזכות הקבוצות, הגיעו לשם והיו בהתפעלות אדירה. אותה תחושה, אותו חיבור, אותו תהליך שלמעשה הכלי העולמי, כולם נכנסו לנו לתוך הלב, תקעו שם היתד, שאי אפשר לעקור את זה משם ואין שום כוונה, אלא אנחנו רוצים להתקדם. כן. איך היית מגדיר את התחושה הזאת? כי אני לא יודע להסביר את זה. כמה שאני מנסה, אני לא מצליח להבין, לקשור את זה לחוץ מהנושא של החיבור בינינו ושל המאמצים שאנחנו עושים וכמה שהם כבר תמויים בתוכנו, איך היית מגדיר את אותה תחושה שהבורא נתן לנו להגיע אליה ואיך אנחנו יכולים להתקדם? כי בסך הכל נכון, החומר קשה, החומר לא קל להבנה. לא הבנתי. אתה אומר שעכשיו אין התקדמות? לא, יש התקדמות. אני אומר להמשיך את התהליך הזה של החיבור שהיה שם משהו אילאי, משהו שהרגשנו התעלות אדירה. וכל באי הכנס, אני לא מדבר על בודדים שהשיגו, אלא ממש הכלל. תרשה לי לשאול אותך, כן? בבקשה ממך, תגיד לי, מה הייתה הכנתך היום לשיעור? קודם כל באתי לשבת ליציקה, זה צד השמאלי שלי, זה דבר ראשון. כן, הכנת בגבורה ממש, שאתה תצטרך לשבת לידו. לפני השינה אני קורא מספר אהבת חברים, וזה נתתי גם לציקה בבוקר, התפלא שיש ספרון כזה. כן, הוא התפלא, כן, הוא אפילו לא ידע. הוא לא הכיר את הספר. לא, ברור. זה בסדר, כי זה מהדורה ישנה, והוא לומד רק 25 שנה, אז הוא לא הספיק לקרוא את זה. כן. אז זה חלק מהדברים. שנית כל, לקום בבוקר, גם כן מתוך אותו ספרון, אני קורא קטע ועוד משהו, ולפני שינה, קריאת שמע, שזה לזכור את הבורא והכל. זו הכנה רגילה, חוץ מאשר לעבוד בחמישיה, בדרך כלל, שזה מחשבות על החברים, מחשבות על אנשים חולים. בקיצור, אם אתה הכין את עצמך לשיעור, כמו שהכנת את עצמך, נו, ביחס כזה, כמו שהכנת את עצמך לאותו הכנס, אז יהיה לך משהו. וגם כן כלפי כל היום.
גם כלפי כל היום. הכל תלוי בהכנה ועבודה. העבודה שתהיה הכנה ל- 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 לדרגה הבאה וכן הלאה. הבעיה היא שבזמן ההכנה, לפני כנס, אנחנו היינו קשורים זה לזה. אתם באתם לכאן לעבוד. עבדתם הרבה בבניין. עבדנו ביחד בכל מיני הכנות. נסענו לערבה. קיבלנו התפעלות מחברים שלנו שהגיעו מחול בכמות 2,500 איש. היה לנו, כן, משהו כזה מחול. אתה יודע, זה כמות. איפה רואים דבר כזה שמגיע לאיזה כנס, לאיזה התעצמות, לאיזה אולימפיאדה אפילו, אני לא יודע שם. כן? אני לא יודע אם מגיע מספר כזה אנשים. אתה הכי גדול בזה בעולם שאתה תראה אוסף כמה אנשים. זה, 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 זה משהו אדיר. כן? וגם כן החברה משלנו. ועל כולם אתה צריך גם להכין להם שינה, איך שהיא, זה לא היה כל כך טוב, אבל בכל זאת, ואוכל, וכל מיני דברים, וזה, אנחנו עשינו הכנות, הכנות, הכנות לזה. ובאמת, כולם היו מוכנים להקריף את עצמם. אז ודאי שהייתה תוצאה, ללא ספק. זה, זה, זה תוצאה שאתה עוד תראה מה, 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 מה נעשה, והיא נמצאת. הכל נבלע שם בראש, בראש דעצלות. אבל צריכים להתקדם מעלה. אוכל פירות בעולם הזה קרן קיימת לעולם הבא. זאת אומרת, זה, זה, זה מתגלה אחר כך. לא. זה... בקצור, צריכים... אין כאן ויתור על, על, על ההכנות ועל הכוונות, שרק לפי זה אנחנו מתקדמים. אין ויתור על זה. תודה רבה רב. עוד נון א', עוד נון א', ודע שהתשובה והטהרה אינה מקובלת זולת שתהיה בקביעות מוחלטת שלא ישוב לחסלו עוד. וזה שכתוב היחידה מתשובה עד שיעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לחסלו עוד. ונמצא שמה שאמרנו, שאם אדם מתהר את חלק הדומם מהרצון לקבל שבו, שהוא זוכה לפרצוף נפש דעשייה, ועולה ומלביש את ספירת המלכות דעשייה, היינו ודאי שיזכה בתהרת חלק הדומם, בקביעות מוחלטת, באופן שלא ישוב לחסלו עוד. ואז, יכול לעלות לעולם העשייה הרוחני, כי יש לו טהרה והשוואת הצורה בהחלט לעולם ההוא. אז מה זה נקרא שהוא לא יורד כבר בדרגה הזאת שקיבל את זה בקביעות מוחלטת? אין לו כבר קליפות? הוא כבר נמצא בקביעות בנפש דקדושה? נו? נו, תענו, תענו. מה זה ככה? זה מה שאני שואל. מה זה נקרא ש... יש לך תשובה, בבקשה. מכיר את הדרך. לא, זה השגה. הוא אומר, מה הוא אומר? היינו, שיזכה בתארת החלק הדומם בקביעות מוחלטת, באופן שלא ישוב לכסלעות. אז הוא לא נופל. אז אם לא, לא ייפול עוד, עוד יותר למטה מנפש דקדושה, איך הוא יכול לעלות? תוצאה, הוא רואה תוצאה של הדרך. יש לו טעם, יש לו תוצאה מהדרך, אז זה לא, לא נקרא נפילה. כן? הוא נמצא בקו האמצע ויודע לעבוד גם ימין וגם שמאל. איזה אתם חכמים, אז זה לא נקרא שמשנה את המצב.
לא יהיה לו חיסרון להתקדם. חיסרון להתקדם שאני נמצא בחוסר אונים ממש, ובחושך עוד יותר גרוע מאף פעם לא היה. אז מה זה נקרא שיחד עם זה אני לא מאבד דרגת הנפש לקדושה בקביעות? אם יש חשיבות זה כבר אור. כן? הוא עשה את ההכנה לפני כן למצב. הוא הכין את עצמו בזמן האור. לא, אתם לא יכולים לדעת את זה. עמיקם, נו בוא נראה את החכמה שלך. רק בלי פילוסופיות משפט אחד. בבקשה. זה כמו שמתמודדים, נאמר, באולימפיאדה על החלקה או משהו כזה. קיבלתי מדליית זהב. באולימפיאדה הבאה אני גם מתמודד על הזהב, אבל זה שכבר זכיתי, זה לא תורם לי לזכייה ב... מה זה נקרא ירידה אחרי השגת נפש דקביעות? אנחנו מדברים על... מה זה שעל רקע נפש בקביעות מקבל אדם ירידה? אני כבר נותן לך תשובה ממש, נו. בקביעות, הרי אנחנו אומרים שאין מיעוט ברוחניות. מהרגע שהשגת, אז זה קבוע, זה נרשם באיזשהו מקום. אז אם זה נרשם אצלי, כן. לא באיזה מקום, עזוב. אוקיי. זה נרשם אצלי, איך נקרא, איך זה שאני מקבל ירידה? ההסתרה או הירידה שאני קורא לזה זה במדרגה הבאה. מה זה במדרגה הבאה? נו נו נו. כן כן, נו נקרא את זה. אני לא מבין מה זה נאמר אם השגתי דרגה דומם אז מדרגה הבאה זה צומח. בוא נלך יחד. מה זה נקרא בשבילי עכשיו חיסרון שאני השגתי נפש בקביעות? חיסרון לקבל כל האורות. כלפי רוח דנפש. כלפי נכון? רוח ונשמה. זאת אומרת, זאת אומרת אני נמצא בקדושה כבר, אבל אני מקבל בכל זאת, על פני זה אני עכשיו בודק, אני עכשיו רואה חיסרונות יותר גדולים, שבשבילי נפש, הדרגה הזאת בקביעות, היא עוזרת לי לראות חיסרון ברזולוציה יותר קטנה, יותר עדינה, שבשבילי קודם זה לא היה מושג, כן? לא הייתי משיג את זה. לכן אני עכשיו מקבל חושך יותר גדול, אבל זה חושך איכותי יותר גדול. אז מה שהוא אומר פה שצריך בעצם... לכן כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו, הכוונה גדול באיכות. כשאתה מסתכל על זה, איזה יצר יש לו, על מה הוא מדבר? נגיד שאני לא יודע מה, לא צריך לצחצח את השיניים בבוקר. אני לא יכול להגיד, מה הבעיה? אבל אצלו זה כאילו, וואה, איזה עבירה אני עושה. אמא שלי אמרה לי, אל תשכח לצחצח שיניים, ושכחתי. אבל בכל זאת הוא צריך איזשהו טעם של... מה אתה צוחק? אתה מבין את זה, כי אתה די כאן כזה. נו נו. אבל בכל זאת הוא צריך איזשהו טעם של המדרגה הבאה, אחרת החיסרון הוא לאיזשהו... הוא מקבל את זה מפני שהוא כבר עומד על דרגת נפש דקדושה. והנפש דקדושה חייבת להגיע לנרנחי, לאיזשהו שלמות? במה שהיא נמצאת, עזוב, זה כבר שוב פלפולים, עזוב, עד כאן. זאת אומרת, זה לא מפריע לו. אתם מבינים? זה לא מפריע לו להיכנס לחושך, וחושך שלו כבר קליפה, ויותר גדולה. זה כבר גובה. אמנם, כן, אתה כאן נמצא. אמנם, שאר המדרגות שאמרנו שהן רוח, נשמה, חיה, יחידה דעשייה, שצריך לטהר כנגדן את חלק הצומח והחי והמדבר מהרצון לקבל שלו, שילבישו ויקבלו האורות ההם,
אין הטהרה צריכה להיות בקביעות מוחלטת. עד שישוב, עד שיעיד עליו, יודע התעלומות שלא ישוב לחיסלו עוד. והוא מטעם שכל עולם העשייה, בכל ה' ספירות כחב תום שבו, אינם אלא בחינת מלכות לבד, שיחסה רק לטהרת הדומם בלבד. זאת אומרת שכל הנרן חי מבררים רק את הדומם. אמנם שאמורות ששייכים לצומח וחי ומדבר, ואין סוף, נרן חי, הם כולם כלפי בירור הדומם. לא ייתנו לך כלום חוץ מזה. מה אנחנו רואים? שכדי לברר איזשהו חלק הקטן ביותר, אתה חייב להיות בנרן חי. והי הספירות הן רק הי חלקי המלכות. ועל כן, כיוון שכבר זכה על כל פנים בתהרת חלק הדומם שברצון לקבל, כבר יש לו השוואת הצורה לכל עולם העשייה. אלא כיוון שכל ספירה וספירה מעולם העשייה מקבלת מהבחינה שכנגדה בעולמות העליונים ממנה, למשל, ספירת התפארת דעשייה מקבלת מעולם היצירה, שכולו בחינה תפארת ואור הרוח, וספירת בינה דעשייה מקבלת מעולם הבריאה, שכולו בחינת נשמה. וספירת חוכמה דעשייה מקבלת מעולם האצילות, שכולו חוכמה ואור החיה. ולפיכך, אף על פי שלא תיהר, אלא חלק הדומם בקביעות, מכל מקום, אם תיהר שאר ג' חלקי הרצון לקבל שלו, על כל פנים שלא בקביעות, הוא יכול לקבל גם רוח, נשמה, חיה, מתפארת ובינה וחוכמה דעשייה, אלא רק שלא בקביעות. כי בשעה שנתעורר שוב אחד מג' חלקי הרצון לקבל שלו, נמצא תכף מאבד את האורות ההם. זה נקרא שלא בקביעות. טוב, אנחנו עוד נתעמק בזה לאט לאט. איך אנחנו... אלו האורות שלא בקביעות אנחנו מאבדים, הם נעלמים, נאבדים מאיתנו, ואור הקביעות הוא נשאר, ועל גובה שלו אנחנו מתחילים לגלות חסרונות החדשים. החסרונות החדשים, מאיפה הם באים? נו? אה? תחתונים, עליונים, מאיפה הם באים? מי אותם האורות שנעלמו? בסדר, שימו. אתה רואה, נפש דה נפש, נשאר. רוח דה נפש, נעלם. זה שנעלם, מגיע לך חיסרון נוסף, מדרגה חדשה. הבא. טוב, מה, על מה את זה לשאול? כן, שישאל. המצב הזה שתיארת, דומם דקדושה, נפש דנפש שמשיג, זה כאילו יש איזה ביטחון פתאום, שאם מגיע חושך אני כבר יודע לעבוד איתו. אתה מדבר מצד הרצון לקבל, מצד הרצון להשפיע... אני לא צריך ביטחון. מצד הרצון להשפיע, אני דווקא מעוניין שלא יהיה לי שום ביטחון, כדי שיהיה לי ביטחון בכוח עליון, בבורא. עד כמה שאני מחוסר כל, בבולבל, בלי ביטחון, ומאוים, והכל. כמה שזה טוב, אני עכשיו זקוק פה. איך מגיע לכזה מצב? איך מגיעים? שתהיה יכול לא להיכשל בזה, ייתנו לך. לא שמים מכשול לפני עבר.
אנחנו מקבלים בכל מצב ומצב, בכל זאת מצבים שאנחנו כן יכולים להתגבר עליהם. לא יהיה אחר כך שום טענה לבורא, שאתה תגיד, נתת לי לא לפי כוחות שלי, נתת לי שאני אקשל. אף פעם לא נותנים לאדם להיקשל. אף פעם. חוץ משבירת הכלים, שזה ממעלה למטה הייתה, או חטא צדת, אף פעם. תמיד זה מדוד ממש. אז איך זה מגיע? דרך תוספת בהסתרה? זה מגיע על ידי האור שהבורא מתקרב. זה מגיע מזה שהוא מתקרב אליך. כשהוא מתקרב אליך, האגו שלך מרגיש יותר גרוע. פחות ביטחון, פחות מילוי. ואם אתה עובד בלמעלה מהדעת, אז אתה שמח מזה. מה בעל הסולם כותב על זה? ניסס ושמח ברשעים שמתגלים, כשאלו שלא מתגלים הם בינתיים בחוסר תקווה. לכן צריכים ממש, לכן כל דבר צריכים לקבל רק בעיה לגלות אותו, זאת אומרת למיין אותו, לברר אותו באנליזה, בסינתזה, וככה וככה, ממש כמו עם בצק, לעבוד עמו. אבל צריכים להיות בזה בשמחה. זה התרדה גדולה, זה בלבולים גדולים, אבל ברור שזה כדי לעלות. וצריכים לברר את הדברים מכל דברים, ולהיות בזה, רק לא להיות, לא, איך להגיד, לחפש כמה גישות לזה, אבל ולעזוב ושוב לגשת מצד השני וככה וכך. זאת אומרת, בעיה שמגיעה ובעיה גדולה, לראות בה באמת הזדמנות לעלייה גדולה, לבירור גדול. כן. איך אפשר לברר אם השינוי בחיסרון הוא איכותי או אולי כמותי? אין ברוחניות כמותי. אני לא יכול אפילו להגיד לך. אולי זה, אני מחפש איך זה יכול להיראות אולי לך. אני לא יודע, לא נראה לי שאפילו בדרגות הקטנות אנחנו סופרים כמות. לא, זה איכות. טוב, נו, היום את לא שאלת. אחר כך תבכה לנו. רב, אפשר להגיד שהאורות הנעלמים שדיברנו עליהם, זה אותו החפ שיורד לגרגל את העיניים? זה שייך לזה, נכון. אנחנו עכשיו, איך אנחנו מפתחים שפה משותפת, מסך משותף בין שתי בחינות האלה? זה כל העבודה המשותפת שלנו? בין שתי הבחינות האלו אנחנו יכולים להתקשר רק דרך החברה. החברה כאן זה האמצעי בין שני המדרגות. אנחנו עוד לא דיברנו על זה. זה עוד בנוסף. שהממוצע בין אלו לאלו המצבים זה רק בחברה. אז הם נקראים דומם או צומם, או חייתלוי בין איזה מדרגות אתה נמצא. כן. שלומי מהערבה ואוכניק מאוקראינה שואלים בעצם את אותה שאלה, איך עובדים עם החושך? איך עובדים אם נמצאים במצב הזה שתיארת של חוסר ביטחון, חוסר מילוי? מה עושים שם? שמחים ובאים לחברה, מקבלים מהם כוחות.
איך עובדים עם החושך. ברור לנו איך. חושך צריכים למיין. מיון של החושך צריך להביא אותך למצב שלא חסר לך, אלא רק חיזוק בין החברים. כי כל סוגי החושך אתה צריך לקשור לחוסר קשר בינך לקבוצה. אם אתה מגיע בבירור של החושך, בבירור של כל מיני בעיות, שזה היחס שלך לקבוצה, כן? ודרך קבוצה לבורא, אז כבר נקרא שסגרת את המיון הזה, בוא נגיד. אנחנו באות נון בית? באות נון בית, תקרא. נון בית. ואחר שמתהר גם חלק הצומח שברצון לקבל שלו, בבחינת קביעות, הוא עולה לעולם היצירה, בקביעות. הוא משיג שם עד מדרגת הרוח בקביעות. ויכול להשיג שם גם האורות נשמה וחיה, מספירות בינה וחוכמה, אשר שם. הנבחנות לנשמה דרוח וחיה דרוח. אפילו מטרם שזכה לטהרת חלק החי והמדבר, בבחינת קביעות מוחלטת. על דרך שנתבאר בעולם העשייה. אבל רק שלא בקביעות, כי אחר שהשיג תארת הצומח מהרצון לקבל שבו בבחינת הקביעות, כבר הוא בהשוואת הצורה לעולם היצירה כולו, עד רום המעלות, כנ"ל בעולם העשייה. וכן הלאה. תמיד. חלק בקביעות, חלק בלא שלא קביעות הוא מסיק. וגם כן, צריכים להבין שחלק שאני מסיק בקביעות זה ודאי חלק חדש. וחלקים האלו שאני מסיק לא בקביעות, גם הם חדשים. שאם אני נמצא בדרגת נפש, דנפש, ויש לי רוח, נשמה, חיה ויחידה לא בקביעות, אחרי זה השגתי רוח, דנפש בקביעות, אז נשמה, חיה, יחידה, לא בקביעות, אבל הם לא אותם נשמה חיה יחידה שהשגתי אותם בדרגת הרוח, בדרגת הנפש. כל מדרגה היא 10 ספירות שלמות, נרן חי חדש. כן, טרנס, מהר. רב, je voulais demander une question par rapport au texte qu'on a lu dans la préparation. איפה הקוקה? נעלם? I wanted to ask a question according to the text we read in the preparation. When I was translating, I wanted. בתחילת השיעור הוא תרגם, אז הוא רוצה לשאול אם אפשר על חלק שקראנו בהכנה לשיעור, על הטקסט. No, no. I wanted to know what means that the creator helps someone. מה הפירושו של דבר שהבורא עוזר למישהו? הוא לוקח מקל יותר גדולה ומכה בחמור בצורה יותר מעוררת את החמור, ואז אדם שנמצא על פני החמור הוא מתעורר יותר מהר. אתה מבין, נגיד זה החמור, איך זה היה, אני לא יודע, כן, זה החמור שלך, חבל שאני לא יודע לצייר את זה יפה. כן, זהו. איפה האדם שיושב על החמור? זה האדם. האדום הזה. אין עדיין כלום, זה נקודה שבלב. כן? זהו. אז אם הבורא ייתן מכה, כן? זה המקל. אם הוא נותן מכה על החמור, החמור מסכים לוותר מעצמו לטובת הנקודה שבלב. אז היא מתחילה להתגדל. וככה גודלת, גודלת, עד שמקבלת ציור האדם. הרוכב אל החמור. לא?
אז מי זה ה... מה זה המקל? המחמר. המחמר. כן, זה הכוח עליון. המלאך. כן. Is it an awakening from above? האם זו התעוררות מלמעלה? המחמר ודאי. כן, כן, ודאי. אין שום דבר באדם ש... ש... תראה, כל פעולה במחשבה, ברצון, במעשה, במה שלא יהיה, היא מגיעה מתוך חיסרון. כל חיסרון מתעורר רק על ידי מאור שמאיר עליו. אז הכל בא מלמעלה. אני עכשיו רוצה להזיז את האצבע, לחשוב, לסובב משהו, לא יודע מה. משהו, איזשהו, אפילו אטומים שבי. כשהם מסתובבים. זה הכל בכל הזמן בהתעוררויות מלמעלה. אחרת חומר לא זז. ואם התעוררות הזאת, ואם לא היה, ואם לא היה אור הקבוע, הקבוע, אז גם החומר לא היה קיים. כך אנחנו מתקדמים. או, מה קורה לכם? אתה על הקבוצות רוצה לשאול? נו, מהר. בסוף השבוע אתה דיברת על, ככה עם הנבוט הזה, no. על הנושא של צורך של לשלם מעשר, נוכחות בשיעורים, no. להגביר את החיבור ככה לעבודה. כן. להרבה אנשים זה בדיוק הרגיש כמו המקל הזה על החמור שלהם. איך אנחנו עוזרים לחברים לראות את זה כהזדמנות לפתח את האדם על החמור ולא להתעסק עם החמור עכשיו? את ה... להגביר את העבודה, את הכניסה לתוך הקבוצה. כי הרבה אנשים לקחו את זה קצת קשה במקום לראות את זה כהזדמנות להתפתח. נו, אז זה מקל, בסדר. מה אני יכול לעשות? אבל אף אחד לא, לא זורק אותם. לא רוצים, לא צריך. הם צריכים את זה. הם צריכים את זה. סך הכל, אנחנו מקבלים מהם איזה סכום כדי להחזיק מחלקות שלהם, כן? כי מפעל אנחנו לא צריכים לעצמנו, כמו שכל הבניין הזה, עם כל הסטודיות וכל הדברים האלה, מה שיש כאן. אז זה לא שייך, אני לא יודע שייך זה למעשר או לא שייך. החלק הזה, אני לא יודע איך שזה, מה קורה כאן שם עם הכספים. אבל מה אני רוצה להגיד, שמצדי זה לא חשוב. שלא ישלמו. שלא ישלמו. אנחנו בכסף שלנו יכולים להחזיק את עצמנו ולהיות מנותקים מהם. ודאי שאנחנו בזה לא עושים, לא נעשה הפצה, רחבה, לא נצליח לתיקון העולם. ומה... אז יבוא במקומה מישהו אחר. אני לא עומד אף פעם ולא דורש מאף אחד שום דבר. גם רבה שהיה אומר, המקולת שלי פתוחה, כל מי שרוצה שיבוא, אבל אצלו זה היה חובה. מי שבא אליו לשיעור ממש, זה היה חובה. ולשלם מסר. איפה חיים, אתה רצית גם כן קבוצות? כן. מהר. זה רק לגבי המצע, שני מצבים שתיארת רב, אחד זה של מוריס, הייתה עשייה משותפת גדולה, וקיבלנו איזשהו תענוג או משהו. מצד שני, קיבלנו עוד מתנה עכשיו, מחלות, מכות, כמו שגילי צייר, וכל מיני דברים. זה תוספת טובה. וזה הזדמנות טובה לגדול. יש שני מצבים כאילו מנוגדים, שאת שניהם אנחנו צריכים לראות בתור הכוח הזה שתוסף אותנו. כל דבר כזה הוא מוסיף מאוד. בעל הסולם אמר אפילו על זה שאדם גוסס. הוא אומר, לא כדאי לוותר על זה. שתדעו. מה צביקה? אתה לא שמח? ובזאת נסיים. מפתחות פנימיים. מכללת קבלה לעם, סניף תל אביב, מזמינה אתכם לערב שבו כולו
שבו תוכלו לקרוא, ללמוד, לדבר ולהרגיש. מחר, יום חמישי, שעה 7 בערב, ברחוב יגאל אלון, 123 תל אביב. לפרטים נוספים, חייגו 1-700-509-209. מסתרי ספר הזוהר, מפגש אישי עם הרב לייטמן. ביום רביעי הבא, 26 בפברואר, בשעה 7 בערב, יתקיים מפגש אישי עם הרב לייטמן בנושא מסתרי ספר הזוהר. המפגש יתקיים במרכז מורשת בגין, ירושלים. הקהל מוזמן, הכניסה חופשית. בזאת נסיים. תודה ויום טוב. המקום עליו אנו דורכים, האוויר שאנו נושמים, עם ריחות ילדות וחברים, הבית עם השירים. כך גדלנו עם להבת הנר שעדיין בוערת בפנים, מניעה אותנו אלפי שנים מעל גלי החיים. כחודו של מחט אני אפתח כפתחו של אולם, את הברית הזאת ביחד נממש עם כל העולם. ניתן לאור לחדור אל חדרי הלב, למעוף של בוקר יום. הנה ביונה לבנה עם הלב בפי המרקד שלום. זה הזמן, זה הזמן, זה הזמן, זה הזמן לאהבה.